is it? Don't tell what? נראה לי אנחנו נשלם החודש חשמל, אני לא רוצה לחשוב בכלל. טוב, תפתחי בינתיים. אתם שואלים. קודם כל, הם עשו חשבון יותר קטן. נכון. ולתחתיו ועשו לנו חשבון יותר גדול. זה ממש לא בסדר. הם ידעו שהחשמל עולה, אז עשו, נח, הפור הם נצפי כזה. והאמין דעתם? אולי חצי מחיר. נכון. חצי אישור את כל מה שיש, מסווים את זה עכשיו. ירנים את זה? אוי. עוגה. איזה עוגה? שמרים. רעל והשוקולד. רעל והשוקולד. לא בתקן. אבי, אתה מצלם משהו עכשיו? כן. אוי. אתה מצלם? כן.